החיוך של דן חזר. דן בא לגן קצת עצוב, וישב לבד בפינה. רצו הילדים לעזור, והציעו תוכנית מתאימה. גלי רצתה לצייר לו ציור. שירה, לשיר לו שיר. אלון הזמין אותו לשחק, באוטו גדול ומהיר. אתם נפלאים, אמרה הגננת. זוהי תוכנית ממש נהדרת. כל רעיון הוא נפלא ומובחר. הביטו על דן, החיוך כבר חזר.